בוא נראה מי יענה לנו. מי זה המסמס האלף? לא יכול בלעדייך כל הזכותים. אין לי מילים, הייתי כל החיים. שלום. מדברת שני כהן? עם מי אני מדברת? עם ארנונה. שלום ארנונה, מה שלומך? תאמיני לי, אני לא מאמינה שאת עושה את זה. מה, הגזמת? אתה מסמס את האלף. רציתי לאחל לך שבוע טוב ולהגיד לך תודה. איזה מדהימה. קודם כל אתם מדהימים, לכם צריך להגיד תודה על מה שאתם עושים. אנחנו מודים לך, באמת, אנחנו ממש אוהבים את העמותה הזאת ואנחנו נורא שמחים שתרמת. את יודעת, זו תרומה קטנה, אבל יש לה הרבה משמעות. כן, בכיף, בכיף. אז תודה ארנונה, שיהיה לך שבוע טוב. תודה מתוקה, תודה, שיהיה לכם רק טוב אינשאללה. ביי, אמן, אמן, ביי, תודה. ובשורות טובות. ביי. אמן, ביי. ארנונה. שתדעי שאני לא יכול בלעדייך, כל הדרכים מובילות רק אלייך, אין לי מילים